c'est moi, c'est notre. רגע, שתסתובב לכיוון הזה. אבל אין מה לאכול, מה הם אוכלים? נו? יש להם מרבה פה, זה הוהי. לא, הוהי, מה אני אכל? כך. הנה עוד, יש לך פה עוד. הוא הכי קטן, צריכים להכיל אותו הרבה. איזה מתוק. הוא מתוק. כן. הנה עוד אחד. תודה. אז רגע, תני לאליו, למישהו את המצלמה, שגם אותנו יצלמו ככה, מחבקות. ויש לה הלאה.
נגמר האוכל? היי. Hey.